אז אנחנו בשיעור נוסף על מעגל היחידה, והפעם נדבר על זווית 30 מעלות, וכתוצאה מזה גם נדבר על זווית 60 מעלות. בסדר? זה יהיה דומה לשיעור הקודם שדיברנו על 45 מעלות. אז בואו נראה איך אנחנו נדע מה הסינוס, מה הקוסינוס של 30 והכפולות שלה. בסדר? אז בואו נחזור למה שהיה לנו פה. זה 1,0, נכון? פה זה 0,1. פה זה מינוס 1,0. למשל, קוסינוס 180, קוסינוס זה רכיב ה-X, קוסינוס 180 זה מינוס 1. ועל הדרך כבר, דיברנו בפעם הקודמת על רדיאנים, אז כמה זה 180? יפה, 180 זה פאי, אז קוסינוס של פאי, אם אנחנו נדבר ברדיאנים, קוסינוס של פאי זה מינוס 1. ופה 0 מינוס 1. עכשיו בואו נדבר על 30 מעלות וגם נעשה שיקולים של גיאומטריה. תראו, אני אעביר פה זווית, הנה, פה אפתח זווית של 30 מעלות. אני אעשה את זה בדרך מקוצרת, אני יכול לעשות את זה דרך משולש שווה צלעות וכו', אבל אני אחפש את המשהו מקוצר כי זה פחות מעניין. בואו נסתכל. אז הזווית הזו היא מאופיינת על ידי X ו-Y. הורדתי פה גובה, מה קיבלנו? קיבלנו משולש ישר זווית שיש לו זווית בת 30 מעלות. זווית בת 30 מעלות. למשולש הזה קוראים משולש הזהב, כן? במשולש הזהב, הניצב שמול שווה לחצי מהיתר. היתר שלנו זה 1, זה מעגל היחידה. אז הניצב ממול שווה לחצי מהיתר, שווה חצי. אז כבר אנחנו רואים שרכיב ה-Y הוא חצי, נכון? זה ה-Y, ולכן סינוס של 30 זה חצי. בואו נמצא את X. איך נעשה את זה? בעזרת פיתגורס. חצי בריבוע ועוד X בריבוע, כן זה, שווה ל-1 בריבוע, שזה 1. זה רבע, אני אעביר לצד שני, זה יוצא X בריבוע שווה 3 רבעים. נוציא שורש, X שווה, איך מוצאים שורש מזה? שורש 3, שורש מהמונה זה שורש 3, ושורש מהמכנה, שורש של 4 זה 2. ושוב, אנחנו מדברים על רביע הראשון כרגע, לכן התשובה השלילית לא מעניינת. ולכן X, החלק הזה זה שורש 3 חלקי 2. אז בואו נסכם עכשיו, כי אם זה אנחנו נרוץ, אז קוסינוס של 30 זה רכיב ה-X, שורש 3 חלקי 2. סינוס 30 זה חצי. מעל זה אני ארשום 30 מעלות. אם אתם רוצים, כבר מתחילים להכניס את הפאי, כל פעם שאנחנו מדברים, פאי חלקי 6. 180 לחלק ל-6 זה 30, פאי חלקי 6. לכן, אם אני מדבר ברדיאנים, סינוס של פאי חלקי 6 זה חצי, קוסינוס של פאי חלקי 6 זה שורש 3 חלקי 2. מעלות, רדיאנים. אני לא אעבור ל-60, אני רוצה להסביר את ה-30, אבל אני מדלג על זה. אני אסביר לכם, אנחנו לוקחים 30 זה 60, תכף נחזור ל-60. אחר כך 90, אז את זו אנחנו כבר מכירים, נכון? ה-0,1. ואז אני לוקח עוד 30, אני אעשה את זה פה, הוא צריך להיות עם זה. ושוב 30. זה צריך להיות עם זה. אלה הכפולות של 30. אז זה דיברנו, זו 60, תכף נדבר עליה. 90, כן? אחר כך 90 דיברנו. קוסינוס של 90 זה 0, סינוס של 90 זה 1. אחרי זה 120, אני תכף אדבר עליה, זה בהקשר של ה-60, ועכשיו אני רוצה לדבר על זו 150 מעלות. 150 מעלות. משיקולי סימטריה, זו וזו יהיה לה את אותם רכיבים של X ו-Y כמו זו, משיקולי סימטריה. כלומר, מה שאני עשיתי עכשיו, את הסרטוט וכל זה, אני יכול לעשות אני תוך עוד פעם מהצד השני, אבל אני אבטר על זה. יהיה לזה אותם רכיבים, רק שהסימנים יהיו שונים, והסימנים נדבר על זה אחר כך. כלומר, שורש 3, X יהיה שורש 3 חלקי 2, וה-Y זה חצי. וזה אמרנו 150. בואו נמשיך, עוד 30, הגענו ל-180. עוד 30, הגענו ל-180, ל-210. בסדר? 210. לזה ולזה עוד פעם, שיקולים של סימטריה. כשאני אומר משיקולים סימטריה, כלומר, אם אני אתחיל לעשות את הניתוחים של המשולש שעשיתי פה, אני אקבל את אותן מסקנות. אז משיקולי סימטריה,
זה וזה יהיו אותם X'ים באותו Y, תכף נדבר על הסימה. אז זה כמה אמרנו? זה 210. תרשום פה תמיד את הזווית ליד. אז זה אני אעשה בקו ישר, זה 30. אחר כך יש את זה, תכף אני אדבר על זה, זה יהיה פרופורציוני. לא פרופורציוני, יהיה סימטרי לזה. זה כמה זה? 240. 180, 210, 240, תכף נדבר על זה. אחר כך 270, זה 0 ומינוס 1, אנחנו מכירים. ושוב, יש לנו פה עוד 30, זה 300. אחר כך 330, בואו נראה מה זה יהיה. זה סימטרי לזה. זו וזו סימטריות. אז יש להם את אותו X ואותו Y. אמרנו זה 330. טיפלתי ב-30. שימו לב, זה קו שלם, לא קו מרוסק. כי עם ה-60 אני רוצה לדבר בנפרד. בסדר? טפל ב-60 ואז כל אלה עם ה-60 סימטריות אחת לשנייה. טוב. לגבי הסימן, אנחנו יכולים לדעת לפי רביע. ברביע השני, ה-X הוא שלילי וה-Y הוא חיובי. ברביע השלישי, ה-X שלילי וה-Y חיובי. וה-Y גם שלילי. ברביע הרביעי, ה-X חיובי וה-Y שלילי. ולכן, למשל, סינוס 330 זה מינוס חצי. קוסינוס 330 זה שורש 3 חלקי 2. וככה בכל אלה. בסדר? סימנים, סימנו, וככה אפשר להתרגל, להתאמן. זורקים לי מה הקוסינוס של 150? מינוס שורש 3 חלקי 2. מה הסינוס של 150? חצי. עכשיו בואו נעשה את אותו דבר על 60. תסתכלו מה קורה. אני אעביר פה זווית 60, זה משהו כזה. זה נוח להסביר דרך ה... הנה, פתחתי זווית 60 וזו הנקודה, XY. אז אני אוריד פה גובה, או ישר שמונח, נקבל פה זווית 30. ועוד פעם, שולש הזהב, הניצב שמול ה-30 זה שווה לחצי מהיתר. היתר זה 1, אז זה יהיה חצי. אתם רואים מה קרה? הפעם זה התהפך, שהזווית 60, הקוסינוס עכשיו יהיה חצי, ובואו נעשה פיתגורס כמו שעשינו קודם, נקבל שזה... שורש 3 חלקי 2, כן? פיתגורס 1 בריבוע מינוס חצי בריבוע, זה יהיה ממש אותו דבר. שימו לב, התהפך, הקוסינוס הפעם חצי, והסינוס שורש 3 חלקי 2. אלה הרכיבים של ה-XY של 60. בסדר, אין צורך לעשות עוד פעם פיתגורס, אני מניח. זה חצי, בגלל משולש הזהב, ניצב שמול ה-30 שווה לחצי מהיתר. זה חצי, זה 1, תעשו פיתגורס, זה זה. בקיצור, גם אם אתם רוצים לזכור בעל פה, אתם רואים 30, 60, מתהפך, זה יהיה חצי, שורש 3 חלקי 2. 30 זה זה, 60 מתהפך. כל החבר'ה של ה-60 עכשיו, כל הכפולות של ה-60, יהיו מורכבות מזה. הסימנים פה שאמרנו, בהתאם. אז מה אמרנו? 60 ואחר כך 120, אז זה גם אתה. בנוי מחצי, שורש 3 חלקי 2. זה 120. הלאה, איפה יש עוד זה? זה אמרנו פה. 120, 180. אחר כך פה הקו המקווקו. משהו פה, רגע, חשוד לי, 30. 240, בסדר. 240, זה הכפולות של 60, סימטרית לזו. אז זה יהיה חצי, שורש 3 חלקי 2. איפה עוד? קופצים. מ-240 ל-300. אותו. X ואותו Y, בערך מוחלט כמובן, ומפה חוזרים לפה, 1-0. בואו נתאים את הסימנים, כל אחד לפי הרבעון. ברבעון השני ה-Y חיובי, ה-X שלילי, ולכן הקוסינוס יהיה שלילי, קוסינוס של 120 זה מינוס חצי, סינוס של 120 שורש 3 חלקי 2. איפה עוד היינו? פה, נכון? פה 180, זה נשאר. ברביע השלישי ה-X שלילי וה-Y שלילי. ברביע הרביעי, אנחנו פה, ברביע הרביעי, ה-X חיובי וה-Y שלילי. קוסינוס של 300 זה חצי.
סינוס של 300 זה מינוס שורש 3 חלקי 2. עוד פעם, ה-Y. בסדר? עכשיו, לדבר הזה אפשר להוסיף 360 כל פעם. כלומר, אני אקח 300, בוא נראה. מה הקוסינוס של 660? אז אתם רואים מה יש פה? יש פה 360 ועוד 300. אז מדבר כזה אני יכול להוריד 360, וזה יהיה אותו דבר כמו קוסינוס 300. כל פעם שאפשר להוריד 360, אפשר להוריד, תורידו. ואז בעצם קוסינוס 660 מינוס 360, זה יוצא 300. קוסינוס 660 זה כמו קוסינוס 300. חצי. תעשו במחשבון, קוסינוס 60, נקבל חצי. טוב, אז עשינו את זה, לגבי 60 דיברנו. עכשיו אתם רואים שאני כל פעם זורק לכם זהויות, זהויות, זהויות. אז פעם הקודמת דיברנו על סינוס בריבוע, ועוד קוסינוס בריבוע שווה 1. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הזהות של סינוס מינוס אלפא שווה סינוס אלפא, וקוסינוס מינוס אלפא שווה קוסינוס אלפא. איך אנחנו רואים את זה פה? אז בואו נעשה את המעגל שיהיה יותר נקי. תראו, מעגל, היחידה, נפתח פה זווית אלפא, הנה אלפא, בסדר? עכשיו אני אעביר בדיוק למטה אותו דבר, וזו תהיה אלפא, גם אלפא. כשאנחנו עושים את הזווית הזו ככה, שאנחנו באים נגד כיוון השעון, אנחנו קוראים לזווית הזו בחיובי, כן? כמה שנפתח. אז במקרה הזה, זו היא קוסינוס אלפא. ויש לה פה איזה רכיב X. זו סימטרית אליה, שימו לב, סימטרית אליה, יהיה לה את אותו X ואותו Y, רק שפה, ברביע, הרביעי, ה-X הוא חיובי וה-Y שלילי. אז קוסינוס אלפא לכמה שווה ל-X. עכשיו שבאים עם כיוון השעון, אנחנו לוקחים את הזווית בשלילי, כלומר זו תהיה מינוס אלפא. כשבאים נגד כיוון השעון, כמו שהתרגלנו עד עכשיו, זה יהיה זווית חיובית. כשבאים עם כיוון השעון, הזווית שלילית. כלומר, לזו אני קורא מינוס אלפא, לזווית הזו. ולכן קוסינוס מינוס אלפא, בואו נראה מי זה קוסינוס מינוס אלפא. זה X, נכון? זה זה. קוסינוס זה רכיב ה-X. מה ה-X שלה? אותו X כמו זה. מה אנחנו רואים? קוסינוס אלפא שווה X, קוסינוס מינוס אלפא שווה גם X. ולכן קוסינוס מינוס אלפא שווה לקוסינוס אלפא, זהות. בואו נראה על אותו היגיון גם סינוס. בואו נראה. סינוס של אלפא, זו הזווית, נכון? אז זה Y. בואו נראה מה הסינוס של מינוס אלפא, מי זו מינוס אלפא זו? זה מינוס Y. בסדר? זה הרכיב פה. אז מה אנחנו מבינים מזה? אם אני אכפול את זה, נניח את זה, במינוס, את זה. עכשיו הם שווים, זה מינוס Y, זה מינוס Y, כלומר, זה שווה לזה. סינוס מינוס אלפא שווה, מה עשיתי פה? מינוס, טעות, מינוס. סינוס מינוס אלפא שווה מינוס סינוס אלפא, ובהחלט רואים את זה פה. בסדר? סינוס מינוס אלפא שווה מינוס סינוס אלפא. אז הנה, עוד הבנה של זהות, של שתי זהויות, נסתכל על זה. סינוס מינוס אלפא שווה מינוס סינוס אלפא, קוסינוס מינוס אלפא שווה קוסינוס אלפא. כשאני מדבר בשגרה, בשאלות של הבגרות, אני לא נכנס לזה, אני לא אוהב להיכנס תוך שאלת בגרות למעגל היחידה ולהתבלבל. אני אומר בדברים כאלה, סינוס פולט את המינוס, וקוסינוס בולע את המינוס. אתם רואים? בולע. זה לא משנה לו, עם מינוס או בלי מינוס, נעלם המינוס. זה פולט, הנה, פולט מפה החוצה. וככה אני מדבר בשאלות של הבגרות שאני פותר. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.